אהלן דרורי, מה שלומך? אהלן, אהלן, מחמוד, שלום, טוב איך את? להיפגש. כן. בהתחלה באמת תודה לך על ההזדמנות ככה לשמוע ולראיין אותך לגבי כל מה שאתה עושה. אם כן. אפשר ככה בקצת תספר לי כיצד מניעים בני נוער לעשייה חברתית, וואו, מהדברים החשובים שאתה עושה. כן, וואו, זו שאלה נפלאה. אז אתה יודע, הדבר הראשון שאתה צריך בבני נוער, אז לי קוראים דרורי, ואני מלמד בבית ספר של מכון שלום הרטמן, עסוק בעשייה חברתית מכל מיני זוויות, גם פעיל מזרחי בכל מיני ארגונים, אה, שזה קשור לזהות המזרחית שקשורה לשפה המשותפת שלנו, של הערבים. יהודים, יפה. אבל זה אולי נרחיב עוד מעט. אבל שאלת שאלה, ואז אני ממש אקפוץ כן, למים. בדיוק. אני כן, רוצה כאילו נתמקד קצת כאיש חינוך ומחנך. איך מניעים בדיוק כאילו בני נוער לעשייה אחלה, הזאת? אחלה. כן, אז אני חושב שדבר ראשון שאתה יודע על בני נוער, שדבר ראשון הם אוהבים להיות ביקורתיים. הם דבר ראשון, כן, זה כמו הגיל שאומרים לא, לא על כל דבר, אז הוא דבר ראשון מבקר ואומר, זה לא מתאים, מה שהמבוגרים עושים זה לא נכון ולא מתאים. אחד הדברים שהם אוהבים ללכת אליהם זה הפגנות, אוקיי? הם אוקיי, חושבים על העניין הזה, חושבים ללכת להפגנות. אלא מאי, כשאני הולך להפגנות, אז אני אומר ככה, אתה יכול ללכת להפגנה פעם, פעמיים, שלוש, ואני מחנך את התלמידים שלי ללכת להפגנות, והולך איתם להפגנות יחד עם ההורים שלהם, כלומר, באישור של ההורים שלהם, יפה, אבל, וזה חינוך פוליטי, חשוב, חשוב מאוד, עוד לפני כל הבלגנים של השנה, שנתיים האחרונות, אני מדבר באופן כללי ותכף אני אתן דוגמאות, אבל כן, מה שחשוב לאחר מכן, זה איך הופכים את הרעיון של המחאה, שבו אתה קם ואומר לדבר מסוים לא, איך אתה הופך אותו לרעיון פרואקטיבי. ולהיות ברעיון פרואקטיבי זה לא רק להגיד מה לא, אלא כן. מה אתה עושה כן. וזה רגע של חיבור מאוד גדול. אז אם שאלת איך מחברים אותה, אז דבר ראשון מתחברים אליה במקום שהם באים ואומרים למציאות מסוימת, סטופ, עד כאן, לא. Mm, זה המקום שמתחברים. אני חושב. יפה. כן, כן, כן. ואם תוכל להרחיב יותר, כאילו, איך אתה עושה בדיוק, אז אמרת שאתה מקבל את האישור של ההורים, כן. איך כאילו, באמת, אז מחכה לביקורת שהם יגידו ואתה עולה על זה, איך זה בדיוק, כאילו, אם כן. תוכל להסביר יותר. אז אתה יודע, הכי פשוט זה אני יכול לתת שתי דוגמאות, שתיים, שלוש דוגמאות על העניין הזה, שהן באמת הופכות את העניין להיות הכי ברור. אה, כן. תראה, לפני למעלה מעשור הייתה הפגנה, היה דיון, שלא כולם זוכרים אותו במדינה, נגד ובעד הפרטת בתי הסוהר במדינת ישראל. האם בתי כן. הסוהר יהיו מגרש פרטי של איש עסקים? וזו הייתה סוגיה שהייתה בין הכנסת לבין בית המשפט העליון. והסוגיה Mm, הזו שהייתה בין הכנסת לבין בית המשפט העליון, הוציאה אנשים גם לרחובות. האמת, לא הרבה, כי מי אוהב אסירים? אסירים זה, אתה יודע, זה תחתית שרשרת המזון. אני יכול כן, לדבר נכון. על הרבה, אבל בכל אופן, אם אני אקח את זה רק כדוגמה, אז כן, בעצם יצאנו להפגנה, ואחרי שיצאנו בעצם להפגנה, אז השאלה הייתה, אוקיי, אז היינו בהפגנה, ועכשיו יש פה דיון בין בית משפט העליון לבין הכנסת, האם הכנסת תכריע בעניין, או האם בית המשפט העליון יתנגד לסיפור שאי אפשר להפריט את בתי הסוהר, הסיפור הוא לא להפריט שירותי כביסה ואוכל, אלא להפריט את השירות בכוח. זאת אומרת Mm, שבית סוהר פרטי כמו במדינות לכאורה דמוקרטיות מהבחינה הזו, כמו בארצות הברית, שבהם יכולה להיות מקום שבו כולאים אדם, וזה הופך להיות עסק פרטי של אדם. זאת אומרת, המקום של שיקום הוא מאוד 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 קטן. אז לקחנו את התלמידים להפגנות, אחרי שלקחנו אותם להפגנות, אז שאלנו מה עושים. אוקיי? אז עוד כן, הפגנה ועוד הפגנה ועוד הפגנה, אבל כעת מה עושים? ומה שעושים בסופו של דבר הוא פרויקט שקיים כבר למעלה מ-15 שנים, בשיתוף רשות שיקום האסיר, פרויקט שהוא ייחודי בעולם באמת, מחמוד, אני אומר לך, יפה, שנפגשים מעניין. כל שבוע עם כן, אסירים בשיקום. תלמידי י"א, י"ב נפגשים כל שבוע עם אסירים בשיקום, או בבית שלהם, שהם גרים באיזשהו סוג של בית שנקרא halfway house, או שנפגשים בבית ספר הרטמן בירושלים. זה פשוט מדהים.
וואו, כן? כן, יפה. כן, כן, מעניין מאוד. כן. זאת דוגמה אחת, מחמוד, לדבר מאוד מאוד מעניין, שבו בעצם לוקחים נושא, אוקיי, כן, שתלמידים מגיעים אליו ורוצים להגיד, ככה לא מתנהלים, ככה לא מנהלים את השיחה הציבורית, אבל אז אתה שואל אותם, טוב, בסדר, אז מה אתה עושה, אוקיי? וזה רגע אוקיי. מאוד קשה להם, דרך אגב, מאוד מאוד קשה להם, אוקיי? כן, זה העניין, בוא נגיע רגע התסכול, צריך לחשוב עכשיו. נכון, נכון. זה רגע מאוד מאוד מתסכל, כי גם צריך, כמו שאתה אומר, לחשוב ולבנות תוכנית מתאימה, תוכנית כן, שתחזיק זמן, אבל גם מן הצד השני, צריך לדעת היטב מה קורה פה מבחינת האנרגיות של התלמידים עצמם, של בני הנוער עצמם.